שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נמשיך להתקדם עם כלים שעוזרים לנו לחשב דטרמיננטה בדרכים נוחות יותר. אז בואו נתחיל. נזכר מה היה לנו, מטריצה ריבועית, דטרמיננטה של מטריצה מסדר n שווה ל-1, זה פשוט המספר שבתוך המטריצה, עבור n גדול שווה ל-2, הדטרמיננטה מוגדרת על ידי סימן מספר מינור, שימו לב שיש לנו פה i, לפי איזה שורה שאנחנו רוצים, ובשיעור שעבר גם ראינו שלפי איזו עמודה שאנחנו רוצים. ולכן אני מקבלת k שווה 1 עד n, סימן מספר מינור, כאשר כאן האינדקס הקבוע הוא האינדקס של העמודה. חישוב לפי העמודה שאנחנו רוצים, או חישוב לפי שורה שאנחנו רוצים. הנה מה עוד ראינו. שאם A מטריצה ריבועית, אז הדטרמיננט של A שווה לדטרמיננט של AT, וכל טענה שנכונה לשורות, נכונה גם לעמודות. מרגע זה ואילך, כל דבר שאנחנו נגיד על שורות, נוכל במקביל להגיד על עמודות. אז כמובן אנחנו נמשיך לעבוד על השורות, ולהוכיח על שורות, אבל נוכל לנסח את הדברים ולטעון אותם גם עבור עמודות. למה? פשוט עוברים מ-A ל-AT, וכל מה שטוב לשורה, טוב לעמודה. אז אנחנו לא עוברים ל-AT, פשוט עובדים עם העמודות. כמובן שהמטרה לפתח כלים שיקלו על החשבון, כי מינורים מסדר 3 ומעלה קשה לחשב אותם. אז בשיעור הזה אנחנו ננסח עוד משפט שיקדם אותנו לחישוב דטרמיננטה. ונתחיל מדוגמה שתהיה לנו קצת מוטיבציה. בואו נחשב את הדטרמיננטה הבאה. הנה מטריצה מסדר 1, 2, 3, 4, 5, יש לנו 5 על 5 ואנחנו רוצים את הדטרמיננטה שלה. תנסו לראות איזה מין מטריצה יש לנו פה בפנים. ובואו נתחיל. כמובן שאנחנו מחפשים שורה או עמודה עם הכי הרבה אפסים, זה השורה האחרונה או העמודה הראשונה. אז אני בוחרת לחשב דווקא לפי העמודה הראשונה. סימן מינוס 1, 1 ועוד 1, מספר 16, ויש לי רק מינור 1, אז אני כותבת אותו. עכשיו, מכל מה שכתוב כאן נשארנו עם 16, וצריך לחשב את המינור הבא. ושוב אני בוחרת את העמודה הראשונה. אז יש לי 16, סימן, שוב פעם מינוס 1, 1 ועוד 1, המספר הפעם הוא 7, ושוב יש לנו רק מינור 1. ומה אני עושה עכשיו? שוב פעם לפי העמודה הראשונה, ואני מקבלת ה-16 שהיה לי, ה-7 שהצטרף, והפעם יש לנו את הסימן פלוס המספר 2, ונשארנו עם מינור מסדר 2, שגם אותו אנחנו כבר מחשבים, יש לי 8 כפול מינוס 9, פחות 0, ולכן בסך הכל קיבלנו 16 כפול 7 כפול 2 כפול 8 כפול מינוס 9. אתם תוהים אולי, למה לא חישבתי מה יוצא בסוף? שימו לב מה קיבלנו. מי הם המספרים שמופיעים פה בחישוב הדטרמיננטה? שמים לב? נכון. קיבלנו בדיוק את אברי האלכסון, מכפלת אברי האלכסון. קיבלנו תוצאה מאוד מיוחדת. במטריצה המיוחדת שיש לי פה, ואני מקווה שזיהיתם איזו מין מטריצה יש לנו פה. יצא לנו מכפלת אברי האלכסון. זה הדבר הזה הוא ממש לא מקרי. זיהיתם את המטריצה? נכון, משולשת עליונה. אז עכשיו, הנה המשפט. A מטריצה מסדר n על n, משולשת עליונה או משולשת תחתונה. אז הדטרמיננטה של A שווה למכפלת אברי האלכסון. כלומר, det A שווה A11 כפול A22 כפול ANN. או בקיצור, מכפלה K שווה 1 עד N של AKK. איזה כיף לחשב דטרמיננטה למטריצה משולשת עליונה או משולשת תחתונה. פשוט כופלים את האלכסון. בואו נוכיח את המשפט, ובאופן מאוד לא מפתיע, אנחנו נוכיח באינדוקציה על N. אז A מטריצה משולשת עליונה, ובואו נוכיח. בסיס האינדוקציה, A מטריצה מסדר 1 על 1, יש פה רק מספר 1, ולכן הדטרמיננט של A שווה ל-A. טוב, שוב פעם קצת קשה להתרשם, בואו נעבור למקרה של n שווה 2.
מטריצה משולשת עליונה, לכן זה A11, A12, 0, A22. בואו נחשב את הדטרמיננטה, נלך לפי ההגדרה, A11 כפול A22 פחות A12 כפול 0 פחות 0 מקבלים A11 כפול A22, שזה בדיוק מכפלת אברי האלכסון. עכשיו נעבור להנחת האינדוקציה. B היא מטריצה משולשת עליונה, אנחנו כרגע מוכיחים רק לעליונה, אחרי זה נעבור לתחתונה, מסדר n-1 על n-1, ומה תגיד לנו הנחת האינדוקציה? שהדטרמיננטה של B שווה ל-B11 כפול B22 כפול Bn-1 על n-1, כלומר האיבר האחרון. אוקיי, מהי הוכחת האינדוקציה? מה אנחנו צריכים להוכיח? שאם A היא מטריצה מסדר n על n, אז גם נקבל שהדטרמיננטה של A שווה למכפלת אברי האלכסון. אז בואו נחשב את הדטרמיננטה ונראה מה יוצא. אז הנה A, משולשת עליונה, יש לי אפסים במשולש התחתון ומספרים כלשהם באלכסון ובמשולש העליון. ובואו נתחיל לחשב. לפי מה מחשבים? כמובן עדיף לנו עמודה ראשונה או שורה אחרונה, ואני בחרתי עמודה ראשונה. סימן, מספר, מינור אחד בודד. הנה הסימן, הנה המספר והנה המינור הבודד. אבל רגע, זה מינור מסדר n-1 על n-1, כלומר, זו דטרמיננטה של מטריצה מסדר n-1. הנחת האינדוקציה אמרה שאם יש לי מטריצה משולשת עליונה מסדר n-1, הדטרמיננטה שלה היא מכפלת האלכסון. זו בדיוק מטריצה משולשת עליונה מסדר n-1, ולכן הדטרמיננטה של המינור הזה היא מכפלת אברי האלכסון. אז יש לי -1 בסימן פלוס, כפול A11, כפול מכפלת האלכסון. הנחת האינדוקציה מאפשרת לנו לכתוב A11 כפול A22, A33 עד ANN. זהו, תוציאו מפה את הסוגריים ותקבלו A11 כפול A22 כפול ANN, כלומר מכפלת אברי האלכסון. רגע, מה קורה אם A היא מטריצה משולשת תחתונה? אז AT היא מטריצה משולשת עליונה, ואנחנו כבר יודעים שהדטרמיננט של A שווה לדטרמיננטה של AT, ולכן נשחלף ומה נקבל? משולשת עליונה. למה תהיה הדטרמיננטה שווה? מכפלת אברי האלכסון. במילים אחרות, המשפט נכון גם עבור מטריצה משולשת תחתונה, וסיימנו להוכיח. יש פה שאלה. מה זה עוזר? הרי לא כל מטריצה היא משולשת עליונה או משולשת תחתונה. זה עוזר לנו בכלל? אתה מציע לדרג ולקבל מטריצה משולשת. אם אני לוקחת מטריצה ריבועית ואני מדרגת אותה, אנחנו כבר יודעים, ריבועית מדורגת היא משולשת עליונה. אז אתה מציע שנדרג ואז נחשב את הדטרמיננטה. אוי ואבוי, אסור, בשום פנים ואופן אסור לדרג מטריצה ולחשב דטרמיננטה, ממש לא. אם היה מותר לעשות את זה, שימו לב, מה היינו מקבלים? היינו מקבלים שכל הדטרמיננטים היו שווים או 0 אם המטריצה לא הפיכה, או 1 אם היא הפיכה. למה אתם תוהים? בואו תסתכלו. בואו ניקח את הדוגמה שאיתה התחלנו את השיעור. הדטרמיננטה פה גילינו שזה מכפלת אברי האלכסון, 16 כפול 7 כפול 2 כפול 8 כפול -9. עכשיו אני רוצה לעשות פעולת חשבון פשוטה של דירוג. בואו ניקח ונחלק את השורה האחרונה ב-9. פעולת דירוג לגיטימית. מה אנחנו נקבל? מה תהיה המטריצה החדשה? הנה, נצטרך לחשב את הדטרמיננטה כשפה כתוב 1. ועכשיו משולשת, נכפול את האלכסון, נקבל 16 כפול 7 כפול 2 כפול 8 כפול 1, ולא כפול -9. אין שוויון. עשינו פעולת דירוג, שינינו את הדטרמיננטה, ועכשיו תחשבו שאני מדרגת, לא רק מחלקת פה ב-9, אני מדרגת פה לקנונית. רגע, קיבלתי כאן, יש לי פה מטריצה מדרגה 5, מדורגת ללא שורות אפסים מדרגה 5, לכן הקנונית שלה תהיה I5. טוב,
אז בואו נדרג לקנונית, נקבל את הדטרמיננטה של I5, שזה לכפול את האלכסון כי היא משולשת, מכפלה של 1 אם יצא 1. אז כל מטריצה שהיא משולשת עליונה ללא אפסים באלכסון, הדטרמיננטה שלה בסוף תצא 1. ואם המטריצה הדרגה הייתה קטנה מ-n, הייתי מקבלת פה שורת אפסים, זהו, הייתי מקבלת דטרמיננטה 0, אז כל הדטרמיננטים היו 0 ו-1. אז אני מקווה שהשתכנעתם שלדרג זה ממש דבר שאסור לעשות. אתה שואל אם כך מה עושים? איזה מזל שיש לנו בשביל זה את השיעורים הבאים, ובשיעורים הבאים בדיוק נדון בסוגיה הזו. איך אנחנו בכל זאת יכולים לנצל את פעולות הדירוג בשביל לחשב דטרמיננטים. אז על זה נדבר בשיעורים הבאים. תודה רבה לכם.